שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על נושא שנקרא חנופה. מה זאת אומרת חנופה? בן אדם מחניף לבן אדם אחר. השאלה היא בעצם ממה החנופה נובעת, איך להתמודד איתה, מה היא האמת וכו'. וכאשר אני מדבר בעצם על חנופה, אז כל אחד ואחד חושב לעצמו, אני לדוגמה, אין לי חנופה, אני מה פתאום, אני לא מחניף לאף אחד, אני איש אמת. כי מה זה חנופה? חנופה פירושו לא להגיד את האמת, שאתה מנסה להשיג ממישהו משהו, ואתה, לשם כך, אתה משקר, אתה מייפה, אתה לא אומר לו את הדברים כפי מה שהם, זה נקרא חנופה. יש הרבה מאוד אנשים ששומעים אותי עכשיו אומרים, אני אין לי חנופה, אני לא מחניף לאף אחד. אז הבשורה הטובה היא, שכל אחד ואחד בכדור הארץ, כל אחד ואחד מבני האדם בעולם, מלא בחנופה מכפרי ועד ראש. ותכף אני אסביר למה, ולמה זו בשורה טובה? כי כאשר בן אדם יש לו חנופה, החיים שלו לא טובים. וברגע שהאדם יש לו חנופה, והוא לא יודע שיש לו חנופה, זה בעצם לא שהוא סובל, והוא לא יודע למה הוא סובל. וכאשר אני תכף אסביר למה לכל אחד יש חנופה, זה בעצם אומר שהאדם יכול לצאת מהחנופה הזאת ולחיות חיים טובים באמת. למה לכל אחד בכלל יש חנופה? כי מה היא בעצם חנופה? מה היא המהות של חנופה? חנופה בעצם פירושו לא להיצמד אל האמת, אלא לשקר טיפה, לירפות את הדברים, לשנות טיפה את הדברים, למען השגת תכלית כלשהי, מישות כלשהי שאתה חושב שהיא חזקה ממך ושאתה לא יכול להשיג ממנה את אותה תועלת בלי שתשקר. אומרת, יש מולך מישהו, אתה אומר, אני צריך אותו, אתה משקר, וכדי להשיג ממנה תועלת, זה נקרא חנופה. ולמה בעצם כולם חנפנים? למה בעצם כולם חנפנים? קחו לדוגמה את מה שעשיתי עכשיו. עכשיו נגיד שעשיתי כוס מים. למה לשתות מים זה נקרא חנופה? איפה החנופה שיש בלשתות כוס מים? התשובה היא מאוד פשוטה. האדם רוצה להרגיש טוב. ומי מחליט לאדם אם הוא ירגיש טוב או לא? אז במקרה הפרטי, האדם נמצא מול מישהו והוא מחניף לו. הוא אומר, האדם הזה, אני רוצה ממנו משהו, מחניף לו. אבל במקרה הכללי, מי אחראי אם האדם ירגיש טוב או לא? מי שאחראי אם האדם ירגיש טוב או לא? זאת המציאות. יש בן אדם קטן, יש מציאות גדולה, האדם הקטן נמצא בתוך המציאות הגדולה, ומה עושה האדם לכבוד המציאות הגדולה כדי להרגיש טוב? מחניף לה. מה זאת אומרת מחניף לה? איפה האדם מחניף למציאות? התשובה היא מאוד פשוטה. כאשר האדם עושה פעולה שהוא לא רוצה לעשות אותה בשלמות, זה נקרא שהוא מחניף. כאשר האדם לא מחובר לנקודת האמת שלו, זה נקרא שהוא מחניף. אני אתן דוגמה משתיית כוס מים. האדם רוצה לא להיות צמא, זה מה שהוא רוצה. האם הוא רוצה לשתות מים? מה זה משנה לו לשתות? לשתות מה זה משנה? הוא רוצה להרגיש טוב מבחינה בריאותית. אלא מה? שיש כוח מאוד חזק שקוראים לו מציאות. והאדם בתוכו אומר, טוב, אני עכשיו רוצה להרגיש טוב. רוצה לא להיות, נגיד, לדוגמת צמא. מה אומרת לו המציאות? לא, אני לא מוכנה לתת לך לא להיות צמא. לא, אתה צריך לפני כן להחניף לי, לעשות משהו שאתה לא מספיק רוצה לעשות אותו. מה אתה צריך לעשות? לשתות את כוס המים. מה שאני בעצם בא לומר, מי שיתבונן יראה שכל הפעולות, וכאשר אני אומר כל הפעולות, הכוונה כל הפעולות שהוא עושה, הוא עושה אותן למען תכלית מסוימת שהיא לא הפעולה עצמה. האדם עושה פעולה אף פעם לא למען הפעולה עצמה. כאשר האדם אוכל ושותה, זה בשביל הבריאות. כאשר הוא עובד, זה בשביל המשכורת בסוף החודש. גם כאשר האדם נהנה במרכאות מהעבודה שלו, הוא לא באמת עובד בשביל העבודה, הוא עובד בשביל ההנאה. האדם תמיד עושה משהו בשביל משהו אחר, וזה נקרא חנופה. למה זה נקרא חנופה? כי האדם לא מספיק אמיתי. אם האדם היה לו מספיק כוח, הוא אומר, אני לא רוצה לעבוד, אני רוצה רק להרגיש טוב בלי לעבוד, אני רוצה שיהיה לי טוב מבפנים בלי להתאמץ. אבל מה לעשות שהאדם נמצא בתוך המציאות שהיא ישות מאוד חזקה, וכדי שהישות החזקה הזאת, המציאות, תיתן לך להרגיש טוב, לשם כך בעצם אתה צריך להחניף לה. מה זאת אומרת להחניף לה? לעשות את מה שהיא רוצה, להתחנף עליה, להסכים לכללי המשחק שלה, לנסות להתייחס למציאות בצורה טובה. זה נקרא חנופה. דהיינו, כולם מחניפים כל הזמן למציאות. אתה עושה משהו בשביל משהו אחר, זה נקרא חנופה. אתה לא מספיק אמיתי, אתה לא באמת רוצה לעשות את זה, ואתה עושה את זה רק כדי שאותה מציאות תיתן לך טובת הנאה. טובה באמצעות הנאה.
בעצם, מה נובעת חנופה? חנופה נובעת, ההפך של חנופה זה אמת. החנופה נובעת מכך שאדם משקר. כל המהות של החנופה זה שקר. ומי היחיד בעולם שלא צריך להחניף לאף אחד ברמה הלוגית הגיונית? הישות החזקה ביותר בעולם, אלוהים, לא צריך להחניף לאף אחד. מישהו שהוא כל יכול, המציאות לדוגמה, לא צריכה להחניף לאף אחד, כי היא כל יכול, כי היא יכולה לעשות הכל. אין לו שחץ החנופה. וזה בעצם אומר שמי שרוצה להינצל מחנופה, צריך להיצמד אל האמת. כאשר הוא יצמד אל האמת, הוא יחווה את המציאות כפי מה שהמציאות חווה אותה. מה זאת אומרת? המציאות שלנו משתנה כל הזמן. אבל האם המציאות שלנו משתנה כל הזמן כדי להשיג מטרה מסוימת? ברור שלא. למה ברור שלא? כי אם המציאות הייתה משתנה כדי להשיג מטרה מסוימת, כמו שהמשוגעים הדתיים אומרים, שהעולם הזה הוא נברא בשביל העולם הבא. אבל זה רק משוגעים אומרים. הרי אלוהים הוא כל יכול, אם הוא רוצה, הוא ישר עושה את העולם הבא, הוא לא צריך קודם לעשות את העולם הזה, כן? זה רק המשוגעים חושבים שאלוהים עושה משהו בשביל משהו אחר. המציאות, כל התהליכים שמתרחשים במציאות, למרות שאנשים מחפשים סיבה למה הדברים האלה מתרחשים, אין להם באמת סיבה. למה אין להם באמת סיבה? כי אם תאמר שהדברים מתרחשים למען סיבה, הדבר הזה אולי הגיוני, כי אז המציאות יכולה ישר להשיג את התכלית, למה היא צריכה לפני כן לעשות מסלול מכשולים? זאת אומרת בעצם שהמציאות שלנו שעושה פעולות, היא עושה אותן למען הפעולות עצמם. האדם מרים את כוס המים למען ההרמה, שותה למען השתייה. מה שאני בא לומר בעצם, שכלפי חוץ המציאות שלנו עובדת ברצף של סיבה תוצאה, שזה נקרא רצף תכליתי, שזה על פי היגיון, אבל יש בסוף תכלית. אבל אף על פי כן, כל פעולה היא נעשית למען עצמה. על ידי שאדם מחפש את האמת, מתבונן באמת, מה האמת, מי אני, מה אני, למה אני, איך אני רוצה את הרצונות שלי, למה אני עושה את הפעולות שלי, בסופו של דבר הוא חווה את הפעולות שלו, את הרצונות שלו, כהתגלות של המציאות עצמה. הוא חווה את זה בפרספקטיבה של המציאות עצמה. דהיינו, שהוא עושה את הפעולות שלו למען עשיית הפעולות שלו. או במילים אחרות, בדיוק כמו אותה הסיבה שהמציאות עושה את השינויים בתוכה. ועל ידי זה, האדם בעצם מתחבר לישות החזקה ביותר, ואז ממילא לא שייך אצלו שום חנופה. ושיהיה לכולם המשך יום ללא שום חנופה.